אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. ויותר הצבעים לא יסתירו אדם מאדם, דם מדם. אתם מאזינים לפודקאסט של ישי חדד, הסיפור הציוני. האזנה נעימה. שלום לכל המאזינים והמאזינות שלנו, והיום אנחנו נעסוק בגלגולו של יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. לצערנו הרב השנה הייתה קשה מאוד, ועוד מאות שמות נוספו של חללים, של גיבורים וגיבורות שמסרו נפשם למען הישיבה שלנו פה בארץ ישראל, במדינת ישראל. ולצערנו הראש מלא מלא בסיפורים על כל הגיבורים והגיבורות, ולכן בחרנו דווקא היום לייחד את הפרק הזה דווקא על היום עצמו. אי אפשר לבוא לספר על מישהו אחד, ויש עוד מאות רבים, מיוחדים לא פחות, ולכן דווקא רצינו להתעסק ביום עצמו, איך הוא התגלגל ומה קרה איתו. והאמת שבקום המדינה, עוד כשממש מלחמת העצמאות מגיעה לסיומה, עם כל הסכמי שביתות הנשק למיניהם, לבנון, ירדן, מצרים, סוריה, עם כולם, שזה קורה ככה לקראת יום העצמאות של 1949, ליום העצמאות הראשון של מדינת ישראל, אנשים רוצים להתייחד עם זיכרון יקיריהם, והאמת שגם באותם חודשים, שנה קודם, היו קרבות קשים, ואנשים מגיעים לבתי העלמין, ויש אזכרות, ולא כל כך ברור. יש מצד אחד יום העצמאות, אבל מאוד קשה לעשות בתחילתו גם יום הזיכרון. זה היה כזה סוג של ערבוב. איך אפשר גם לשמוח וגם להיות עצוב, והמשפחות מאוד נפגעו מזה, ובצדק, מה עושים? ולא ידעו כל כך מה לעשות. ושנה לאחר מכן, ב-1950, החליטו להפריד את יום הזיכרון, ולשים אותו לפני יום העצמאות. יצא שה' באייר יצא ביום שבת, ולכן הקדימו ליום חמישי את יום הזיכרון, לחללי, זה לא היה נקרא חללי מערכות ישראל, אלא חללי מלחמת הקוממיות וצבא ההגנה לישראל. ומה שקרה זה, יום הזיכרון כאמור היה ביום חמישי, וביום ראשון היה יום העצמאות. שנה לאחר מכן, ב-1951, בן גוריון מכנס ועדה ואומר, הגיע הזמן לפתור את העניין הזה, ויש כמה סיבות שדווקא ד' באייר נבחר, אז כולם כמובן, כל התשובות ביחד חברו להם, ובאמת זה הפך להיות סמל, שכיום אנחנו מצד אחד מציינים את גבורת הנופלים, ואז יום למחרת עושים את יום העצמאות. אז קודם כל ד' באייר, כבר ב-1940, הוא צוין כיום הזיכרון לחללי המאורעות של תרצ"ב תרצ"ת. 1936, 1939, יש לנו פה את מה שקרוי המרד הערבי הגדול, מרד מאוד מאוד קשה כנגד היישוב היהודי וכנגד הבריטים. הבריטים אלה שמדכים בסוף את המרד עצמו. משם מגיעים לנו כל מיני גם שמות ידועים כמו טילי הקסאם, זה על שם עז א-דין אל-קסאם, שהיה אחד המנהיגים הערבים הבולטים, שהוא נהרג על ידי הבריטים ב-1938. כמובן, זה באמת היו מאורעות קשים מאוד ליישוב, ומציינים את זה בד' באייר. שנה, שנתיים אחר כך כבר מפסיקים לציין את זה, אתם יודעים, יש כל הזמן אירועים, כל הזמן דברים קורים ומתרחשים, וגם שכבר קמה המדינה, יש לנו יום מאוד מאוד מרכזי, שנפלו בו 242 מלוחמי ומגיני גוש עציון, גוש עציון עצמו היה סוג של מבצר ב-1948, במלחמת העצמאות, סוג של מבצר של ירושלים. למעשה, 4 היישובים, 4 הקיבוצים, כפר עציון, מסעות יצחק, עין צורים ורבדים, שיושבים על הקרקע ולא רחוק ממה שהיום קרוי כביש 60, הם בעצם למעשה מונעים תגבורות ומדרום, אזור חברון, אל עבר ירושלים. והלגיון הירדני, שהיה צבא חזק מאוד, היום אנחנו נוטים לזלזל בצבא הירדני, אבל אז ב-1948, הצבא המאומן ביותר מצבאות ערב, שבפיקוד בריטי, זהו הצבא הירדני, ומגיעים לשם ממש כמה ימים לפני הכרזת העצמאות, ויומיים לפני הכרזת העצמאות יש קרבות קשים מאוד, שלמעשה נופלים בו 242, חלקם אגב נטבחים אחרי שהם בעצם נכנעים, והירדנים פשוט טובחים בהם. האירוע הזה היה אירוע מאוד מאוד קשה. אחד האנשים שמספר על אותו אירוע זה דוד אלעזר, שאלו את דוד אלעזר, שמי שלימים יהיה רמטכ"ל מלחמת יום הכיפורים, והוא ב-1948 במלחמת העצמאות הוא קצין. הוא מתחיל את המלחמה כתור קצין בדרגה, כתור מפקד מחלקה, ויסיים אותה כתור מפקד גדוד בחטיבת הראל.
שואלים אותו, דוד, דדו, אתה התרגשת כשהכריזו על המדינה באותו יום שישי, אי באייר תש"ח? אז הוא אמר, האמת שלא היה לנו זמן אפילו לחשוב על ההצהרות האלה ומה יהיה. כשהוא באותו ליל שישי מגן ונלחם על הגבעות של כביש 1, הוא מספר איך הוא רואה את הלהבות עולות מאזור הגוש, מארבעת הקיבוצים, והוא אומר, לא היה לנו זמן אפילו לחגוג. ידענו שאם אנחנו לא נהיה פה ונלחם, לא תקום מדינה יהודית. זה שהכריזו בתל אביב, זה נחמד מאוד, אבל פה צריך להילחם. והגוש עצמו סימל באמת את הגבורה של הלוחמים והלוחמות שהיו שם ועמדו כנגד כל המאות ואלפים הערבים האלה שהגיעו מדרום, ובן גוריון רכש אהדה גדולה מאוד לגוש עציון, ולכן היה נורא נורא פשוט גם החיבור הזה גם עם גוש עציון. אגב, צריך לדעת שבית הקברות בהר הרצל, הקברים הראשונים אלו קברים של חללי גוש עציון שמובאים לקבורה, ואלה החללים הראשונים שנקראים בהר הרצל. ובן גוריון אומר את המשפטים המפורסמים האלה, שאם קיימת ירושלים העברית, אז התודה הראשונה של ההיסטוריה הישראלית ושל העם כולו נתונה על כך בראש ובראשונה ללוחמי גוש עציון. ולכן היה גם נורא נורא פשוט שזה מתחבר, ובאמת ד' באייר הופך להיות יום הזיכרון, גם על נפילת הגוש, אבל גם על המאורעות, וגם הסמיכות הזאת יוצרת באמת חיבור מאוד מאוד מיוחד. אז באמת, כמו שרק נסגור את זה, שלא תאבדו אותנו בפרטים, אז באמת ב-1949, ממש עם סיום מלחמת העצמאות, בסוף, לא כל כך ידעו מיממו, יום העצמאות היה מחובר עם יום הזיכרון, זה לא היה מספיק מכובד, המשפחות הרגישו שזה לא מספיק מכבד את היקרים שלהם, מצד אחד בתחילת היום להיות עצובים, ואז לשמוח. ב-1950 באמת מנסים לסמוך אותם אחד אל השני, וב-1951, ככה ברגע האחרון, יצר החיבור המיוחד הזה שהחליטו שהם חייבים להצמיד את ד' באייר ל-A באייר, ומאז העיקרון הזה נמשך, באמת ב-1963 מחוקקים את החוק הזה של יום הזיכרון, 1980 הוא מקבל את השם שאנחנו מכירים אותו היום, חללי מערכות ישראל, כי אז מוסיפים גם את חללי המחתרות, שעד אז לא היו נכללים. ואחת השאלות המעניינות תמיד זה, ממתי מתחילים לספור? אז תתפלו, אבל את חללי מערכות ישראל מתחילים לספור מ-1873, כן, לא 1973, 1873. הראשון הוא בעצם אהרון הרשלר. אהרון הרשלר היה יהודי, תעידים קוראים לזה היום חרדי, והוא גר במשכנות שאננים. משכנות שאננים זה בעצם השכונה היהודית הראשונה מחוץ לחומות, שכונה שמקים אותה מונטיפיורי ב-1860, כשהוא מבין שהדרך היחידה לשגשוג גם היהודים בירושלים, וגם כדי למנוע את המחלות, וגם כדי להפוך אותם ליותר יצרנים, הוא קונה חלקת אדמה בסמוך לעיר העתיקה, איפה שהיום בריכת הסולטן, עם כל ההופעות, כל המכירים, יש שם שכונה קטנה של ממש עשרות יחידות דיור. אגב, כל בית זה 2 חדרים או חדר אחד, ואותו אהרון הרשלר מתיישב שם. אגב, זה לא היה כל כך ברור ומובן מאליו שאנשים ילכו לגור שם, כי מה שקורה זה אחרי שסוגרים בשעה 8 בערב או 9 בערב את השערים של ירושלים, כל מי שנשאר מחוץ לעיר הוא בסכנת נפשות גדולה מאוד, כי יש שודדים שיכולים לרצוח אותו. ובהתחלה כשמונטיפיורי בונה את זה, אף אחד לא עומד בתור, הוא אפילו אחר כך מציע כסף ליהודים, לא רק שהוא לא לוקח שכר דירה, הוא נותן כסף למי שיבוא לגור באותו יישוב, ובהתחלה החבר'ה לוקחים את הכסף, וממש רגע לפני סגירת השערים חוזרים לעיר, אבל בסופו של דבר יש קומץ של מתיישבים שנשאר שם, ומה שקורה ב-1866 זה מגפת חולרה רצינית, והיחידים שלא נפגעים בירושלים, בתוך העיר העתיקה בעצם נפגעים אלפי יהודים שגם חולים, גם לצערנו הרב מתים רבים. המקום היחיד שבו נשארו בריאים ועבר עליהם בשלום, זה משכנות שאננים. ואנשים מתחילים להבין שבאמת למרות הפחד, כדאי מאוד לגור מחוץ לחומות, ומתחילים להתיישב במשכנות שאננים. אחד מהם זה אהרון הרשלר. ומה שקורה באותה שנה, הייתה שנה ברוכה מאוד של גשמים, והיהודים לא קונים את המים מסילואן, מהכפר הערבי. גם צריך לדעת שמונטיפיורי סידר להם גם שיהיה בורות ומאגרי מים נורמליים כמו שצריך, וככה יש אותם ערבי סילואן
ערביי סילואן מנסים לבוא ולשדוד את השכונה הבודדה שיושבת בחוץ, ואהרון הרשלר יוצא אחרי השודדים הערביים, ומניס אותם, והולך איתם ככה, מכה אותם, והם מפחדים שיתפסו אותם, אז הם יורים בו 12 כדורים, והוא נהרג בו' טבת תרל"ג, והוא למעשה החלל הראשון. למה? כי זיהו בזה בעצם את ההתנגדות של הערבים לתקומת היישוב היהודי, וזה בעצם היה ציון הדרך הראשון. עכשיו, חוץ מזה, יש לנו גם את נפגע פעולות האיבה הראשון, שהוא קורה קצת לפני זה, וזה ב-1851. האיש הראשון הוא בעצם אברהם שלמה זלמן צורף. אברהם שלמה זלמן צורף, הוא היה יהודי חרדי נקרא לזה היום, יהודי מאוד מאוד אדוק, והוא מגיע מליטה, וכשהוא מגיע לארץ הוא אדם עם המון תשייה, והוא עוזר המון ליישוב היהודי. אין לנו פה זמן. אגב, חשוב לי לציין, כל מי שהרים גבה גם על גוש עציון, פה אולי יש טעות, זה לא כל היישובים, פה זה היה ככה, פה זה היה ככה, אין לנו זמן עכשיו פשוט להתעכב על כל אחד ואחד, זה עוד נעשה בפרקים הבאים, אבל שלמה זלמן צורף היה איש מאוד מאוד מיוחד, הוא זה שגואל גם מחדש את החורבה, את בית הכנסת המפואר שאנחנו מכירים אותו היום במרכז ירושלים, הוא שנים היה בידי הערבים, ולא נתנו ליהודים לקומם אותו ולבנות אותו מחדש, בגלל שזה חוב עתיק, והוא מצליח להסדיר את זה, והוא מאוד מאוד מצליח בעשייה שלו, וזה לא מוצא חן בעיני הערבים, שגם הוא היה חייב להם, הוא בהתחלה היה נותן להם גם קצת כספים, ובשלב כל שהפסיק עם זה, והוא מסדיר מאוד מאוד את ההתיישבות, וממש מסייע לכולם, היה יהודי מרשים מאוד, גבה קומה, אציל, חכם, והם מנסים להתנקש בו, ניסיון התנגשות ראשון, מישהו יורה עליו, אחד הערבים יורה עליו, מפספס, ולאחר מכן אותו ערבי מת, מוצאים אותו מת באחד מבורות המים, וכמה חודשים לאחר מכן, כשהוא יוצא לתפילת הנץ, לתפילת שחרית, ממש עם אור ראשון, עורבים לו ערבים, ומקים אותו, ואחרי 3 חודשים, כשהוא בעצם 3 חודשים על ערש דווי, הוא גוסס, הוא נפטר מהפצעים שלו, והוא למעשה חלל האיבה הראשון. אגב, המשפחה שלו שינתה את השם מצורף לסלומון. סלומון השם שלמה, כן? כולנו מכירים את נכדו, יואל משה, כן? יואל משה סלומון. אני לא יכול לשים לכם את השיר, כי אני לא יודע מה החוקים בענייני תמלוגים וכאלה של העקום, אז כעיקרון אתם מוזמנים את בוקר לך בשנת תרל"ח, שם זה סלומון שגם בונה אחר כך עוד שכונות חדשות, הנכד שלו בונה עוד שכונות חדשות בירושלים, משפחה ככה מפורסמת, שממשיכה עוד דורות אחר כך. ולמעשה זה משם מתחילים את הספירה הזאת, של נפגעי פעולות האיבה וחללי מערכות ישראל. לסיום, אני רוצה רק להזכיר שבאותם דיונים בתחילת קום המדינה, כבר לקראת סוף מלחמת העצמאות, עלתה דרישה גם של המשפחות השכולות, להקים מקום שבו יספרו את דבר הנופלים, יזכרו אותם, ומשם למעשה מתחיל הארגון המיוחד שנקרא יד לבנים, ארגון שמנציח למעשה את הנופלים והנופלות עם הסיפורים שלהם, ומשמר את הזיכרון שלהם. אני רק אמנה כמה מהמנהגים ביום הזיכרון, אז באמת כבר מהערב, בכל הארץ יש טקסים עם צפירה והתייחדות לזכר הנופלים. היום גם יש המון מופעים וזיכרון בסלון, כמובן כולם מוזמנים ללכת ולהתייחד. הורדת הדגל לחצי התורן, הרמטכ"ל בערב יום הזיכרון מגיע להר הרצל ומניח דגל על הקבר של החלל האחרון. ויש עוד מנהג מאוד מאוד מיוחד וקטן, וזה לשים את המדבקה של דם המכבים. האמת שזה מגיע מהבריטים, אחרי מלחמת העולם הראשונה, הם היו שמים כדי לציין את יום הזיכרון שם, הם היו שמים פרג, יותר נכון פרג, את הפרח, לזכר כל החיילים שלהם שנפלו באותם שדות, ואנחנו לקחנו את המנהג הזה, במקום הפרג, אנחנו שמים את דם המכבים, שבעצם מסמל את הגבורה של הלוחמים היהודים במדינה היהודית העתיקה שלנו, בתקופה החשמונאית לפני 2000 שנה, אל ימינו, ושמים, בהתחלה שמו באמת את הפרח, אבל הפרח הזה באמת, שלא יהיה בסכנת הכחדה, אז העבירו את זה למדבקה, או לאיזה סיכה כזאת, ומוזמנים לענות את זה. אני רק אסיים ואגיד, שהזכרתי אותם גם בפרק הקודם, אבל השנה, לצערי רב,
שני תלמידים שלי נפלו במהלך המלחמה, שני בוגרי מכינת הראל, בוריס דונובצקי וסימון שלומוב, ואחד הדברים המיוחדים שראינו במהלך השבעה, גם של בוריס וגם של סימון, זה שההורים שלהם הם לא מפה. ובהתחלה הם לא כל כך הבינו מה כל העמולה הזאת, ועמדו אצלם בתור מאות ישראלים שלא מכירים אותם בכלל, והם לא הבינו את זה. אבל הדבר הזה היה להם זר בהתחלה, אבל נתן להם המון המון כוח. ולכן, אני מקווה שאין לכם מישהו שאתם מכירים, או שנפל, אבל אתם מוזמנים ללכת אל בתי הקברות, והשנה לצערנו הרב יש עוד מאות משפחות חדשות שנוספו, וללכת ולנחם, רק אפילו להקשיב לסיפור, הדבר הזה נותן לרבים מהם כוח. תזכרו שלפעמים יש להם 2 ימי זיכרון, את יום הנפילה עצמו, של הבן או הבת, וגם את יום הזיכרון. אז אתם מוזמנים ללכת, לחבק, לשמוע, להקשיב, ולהיות איתם ביחד. וזה דבר חשוב. אני השנה, אגב, לצד דגל ישראל, גם אני אשתדל לשים גם את דגל העדה הדרוזית, שרבים מבניה נפלו גם במערכה הזאת, וזו הזדמנות של ביחד, ולשים את כל המחלוקות בצד, שלצערנו הרב קצת שוב החלו להרים ראש, וכמו כל שנה אנחנו גם נצא השנה הזאת מיום הזיכרון, היום המיוחד, הקדוש הזה, היום המאחד הזה, אנחנו נצא אל יום העצמאות ונחגוג 76 שנה של תקומה עברית בארץ ישראל, בזכות אותם נופלים ונופלות שמסרו את נפשם, כדי שאנחנו נחיה כאן בארץ ישראל, במדינת ישראל, והשנה לצערנו הרב היו רבים, שעליהם אמר נתן אלתרמן, הם מגש הכסף, עליה ניתנה מדינת היהודים. אז שיהיה לכולנו יום זיכרון מועיל ויום עצמאות שמח. כעת האזנתם לעוד פרק בסיפור הציוני. הפרקים מופקים בחסות עמותת הראל, המפעילה תוכניות חינוכיות, מכינות קדם צבאיות. אתם מוזמנים להיכנס ולעקוב אחרי הפעילות שלנו באתר ולתמוך בכל צורה שהיא. ניפגש בפרק הבא.